אהלן, שוב דייט כאן איתכם, ואני אחזור לסיפור שסיפרתי לכם מקודם. כמו שאתם זוכרים, אני קיבלתי 4 הצעות מחברות ביטוח שונות לביטוח רכב שלי, ומה שהכי בלט שם זה ש3 חברות, ההצעה שלהם הייתה די דומה, חוץ מחברה רביעית, שנתנה כמעט 20% פחות מהצעות האחרות. ואמרתי לעצמי, וואלה, מצאתי בדיוק את מה שחיפשתי. למטה גם היה שם איזשהו לינק שהיה כתוב למצטרפים חדשים. אמרתי בוא נראה על מה מדובר, ונכנסתי לאתר של החברה ומצאתי שכמצטרף חדש אני מקבל הטבות עוד יותר גדולות. בצורה כזו הם נתנו לי כמעט 25% פחות בביטוח מקיף, הורידו לי עוד 5% בביטוח חובה. מכל זה הורידו את העמלות סוכן ודמי תיווך, וכל זה בעצם עוד לפני שאני לקחתי איזושהי התחייבות. כמובן שהלכתי להצעה שלהם, והשנה חסכתי קצת יותר מ-2,000 שקל בביטוח, ולינק ישיר לאתר שלהם אני צירפתי פה למטה, כך שגם אתם תוכלו לחסוך כסף השנה בביטוח רכב. וזה הכל לבינתיים, נשתמע כאן בזמן שווה כסף, ביי ביי.